Parashat Metzora, Perek Yud Dalet. וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן. ויצא הכהן מחוץ למחנה וראה הכהן, והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע. וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהרות ועץ ארז ושני תולעת ואזוב. וציווה הכהן ושחט את הציפור האחד אל כלי חרס על מים חיים, את הציפור החיה ייקח אותה, ואת עץ הארז ואת שני התולעת ואת האזוב, וטבל אותם ואת הציפור החיה בדם הציפור השחוטה על המים החיים, והיזה על המטהר מן הצרעת שבע פעמים וטהרו, ושילח את הציפור החיה על פני השדה, וכיבס המטהר את בגדיו וגילח את כל שערו, ורחץ במים וטהר, ואחר יבוא אל המחנה וישב מחוץ לאהלו שבעת ימים. והיה ביום השביעי יגלח את כל שערו, את ראשו ואת זקנו, ואת גבות עיניו, ואת כל שערו יגלח, וכיבס את בגדיו, ורחץ את בשרו במים וטהר. וביום השמיני ייקח שני כבשים תמימים, וכבשה אחת, בת שנתה תמימה, ושלושה עשרונים סולת מנחה בלולה ושמן, ולוג אחד שמן. והעמיד הכהן המטהר את האיש המטהר ואותם לפני אדוני פתח אוהל מועד. ולקח הכהן את הכבש האחד, והקריב אותו לאשם ואת לוג השמן, והניף אותם תנופה לפני אדוני. ושחט את הכבש במקום אשר ישחט את החטאת, ואת העולה במקום הקודש. כי כחטאת האשם הוא לכהן, קודש קודשים הוא. ולקח הכהן מדם האשם, ונתן הכהן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. ולקח הכהן מלוג השמן, ויצק על כף הכהן השמאלית, וטבע לכהן את אצבעו הימנית מן השמן אשר על כפו השמאלית, והיזה מן השמן באצבעו שבע פעמים לפני אדוני. ומיתר השמן אשר על כפו ייתן הכהן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, על דם האשם. והנותר בשמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המטהר, וכיפר עליו הכהן לפני אדוני. ועשה הכהן את החטאת, וכיפר על המטהר מטומאתו, ואחר ישחט את העולה. והעלה הכהן את העולה ואת המנחה המזבחה, וכיפר עליו הכהן וטהר. ואם דל הוא ואין ידו משגת, ולקח כבש אחד אשם לתנופה לכפר עליו, ועיסרון סולת אחד בלול בשמן למנחה ולוג שמן, ושתי תורים או שני בני יונה אשר תשיג ידו, והיה אחד חטאת והאחד עולה. והביא אותם ביום השמיני לטהרתו אל הכהן אל פתח אוהל מועד לפני אדוני. ולקח הכהן את כבש האשם ואת לוג השמן, והניף אותם הכהן תנופה לפני אדוני, ושחד את כבש האשם, ולקח הכהן מדם האשם, ונתן על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. ומן השמן ייצוק הכהן על כף הכהן השמאלית, והיזה הכהן באצבעו הימנית מן השמן אשר על כפו השמאלית שבע פעמים לפני אדוני. ונתן הכהן מן השמן אשר על כפו על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית, על מקום דם האשם. והנותר מן השמן אשר על כף הכהן ייתן על ראש המטהר לכפר עליו לפני אדוני. ועשה את האחד מן התורים או מן בני היונה מאשר תשיג ידו, את אשר תשיג ידו, את האחד חטאת ואת האחד עולה על המנחה, וכיפר הכהן על המטהר לפני אדוני.
וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, כי תבואו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. ובא אשר לו הבית, והגיד לכהן לאמור, כנגע נראה לי בבית. וציווה הכהן ופינו את הבית בטרם יבוא הכהן לראות את הנגע, ולא יטמע כל אשר בבית, ואחר כן יבוא הכהן לראות את הבית. וראה את הנגע, והנה הנגע בקירות הבית, שכערורות ירקרקות או אדם דמות, ומראיהן שפל מן הקיר. ויצא הכהן מן הבית אל פתח הבית, והסגיר את הבית שבעת ימים. ושב הכהן ביום השביעי, וראה והנה פסע הנגע בקירות הבית, וציווה הכהן, וחילצו את האבנים אשר בהן הנגע, והשליחו את הן אל מחוץ לעיר, אל מקום תמה, ואת הבית יקציע מבית סביב, ושפכו את העפר אשר הקצו אל מחוץ לעיר, אל מקום תמה, ולקחו אבנים אחרות, והביאו אל תחת האבנים, ועפר אחר ייקח ותח את הבית. ואם ישוב הנגע ופרח בבית, אחר חילץ את האבנים, ואחרי הקצות את הבית, ואחרי התוח, ובא הכהן וראה, והנה פסע הנגע בבית, צרעת ממארת היא בבית, תמהו. ונתץ את הבית, את אבניו ואת עציו, ואת כל עפר הבית, והוציא אל מחוץ לעיר, אל מקום תמה, והבא אל הבית, כל ימי הסגיר אותו, יטמע עד הערב. והשוכב בבית יכבס את בגדיו, והאוכל בבית יכבס את בגדיו, ואם בו יבוא הכהן וראה, והנה לא פסע הנגע בבית, אחרי התוח את הבית, ותיהר הכהן את הבית, כי נרפא הנגע. ולקח לחטא את הבית שתי ציפורים, ועץ ארז ושני תולעת ואזוב. ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים, ולקח את עץ הארז ואת האזוב ואת שני התולעת ואת הציפור החיה, וטבל אותם בדם הציפור השחוטה ובמים החיים, והיזה אל הבית שבע פעמים, וחיטה את הבית בדם הציפור ובמים החיים ובציפור החיה ובעץ הארז ובאזוב ובשני התולעת, ושילח את הציפור החיה אל מחוץ לעיר אל פני השדה, וכיפר על הבית וטהר. זאת התורה לכל נגע הצרעת ולנתק, ולצרעת הבגד ולבית, ולשאת ולספחת ולבהרת, להורות ביום הטמא וביום הטהור, זאת תורת הצרעת.